ሰላም ሰላማችሁ ይብዛ። ዛሬ ማቀርበው ፓርጽ ፊልም የሚል ነው። 10 ስፌሮት እያንዳንዱ ፓርጽ ይሆናል። ፓርጽ ማለት ፊት ነው። እንግዲህ ከላይ ኬቴር ፓርጽ ራሱን ችሎ፣ ኮክማ ጥበብ ራሱን ችሎ ፓርጽ ፊት፣ ቢና ማስተዋል ራሷን ችላ ፊት፣ እንደዚህ ያለ 10 ፓርጽ 10 ፊት ይባላል። አሁን ለአምስት ደግሞ ይከፈላሉ። ለአምስት የሚከፈሉት ሲከፈሉ እንደዚህ ነው። ከዚህ ሶስቱ ይሄ አሪካን ፒን ይባላል። አቲካ ከዲሻ ኬቴሩ ዘውዱ ኮክማ ይሄ አንድ ራሱን ችሎ አባ ኮክማ ቢና ራሱን ችሎ ኢማ ቢና ይባላል። እዚህ ሶስት አራተኛው ደግሞ ይሄ ስድስቱን የያዘው ዘይር አንፒን ይባላል። እሱ አራተኛ ፓርጽፍ። መጨረሻው አምስተኛው ፓርጽፍ ማልኩት መንግስት ምላት እሷ ኖክባ ትባላለች። አምስተኛ ከዚያ በኋላ ደግሞ ለሶስት ይከፈላል። አስሩ ስፊሮት አንድ ጊዜ ለአስር፣ አንድ ጊዜ ለአምስት፣ አንድ ጊዜ ለሶስት እየተከፈለ ሄዳለች። በሶስት ሲከፈል እንደዚህ ነው። ላይ ሶስት ግሜል ሩሾኒም የሚባለው በአንድ ላይ ይከተቱና አሪካን ፒን ብለው ይጠራሉ። አሪካን ፒን አንድ። ሁለተኛው ደግሞ ስድስቱን ስፌሮት የያዘ ዘይራን ፒን ሁለተኛ ፊት ነው። የታችኛው ማልኩት ደግሞ ኑክባ፣ እሱ ሶስተኛ ፊት ነው። ሶስት አንድ ሁለት ሶስት ፊት አለ ማለት ነው። ይህን አከፋፈል በደንብ የሚያስረዳ እንትንረባለ አረብ ዶክተር ሮቤን ኮሄን ኦሪያ ይባላል። እሱን አይተን እንምጣ። באמת יחסית זה קל. אני אבייר את זה, אבל זה קל. תראו, יש קבלה. קבלה ברובה הגדול עוסקת בתורת אלוקות. מה זה בתורת אלוקות? היא עוסקת במבנה העולמות העליונים שמורכבים מכוחות ואיכויות שונות. בדרך כלל, אני עושה את זה ממש על רגל גסה, בדרך כלל התיאור הוא מבנה של עיסור. מה זה עיסור? שבנוי לפי 10 דרגות או 10 כוחות, או מה שנקרא 10 ספירות. כלומר, בניגוד למחשבה הקבלית, המחשבה המקראית הרגילה, יש אל אחד בשמיים, יש פה ושם גם מלאכים, אבל יש אל אחד ששולט בכל ומנהל את הכל. כשאנחנו כאילו חודרים בסיסי בקבלה, שפחות או יותר כל השיטות מסכימות עליהן. עכשיו, דיברנו על זעיר אנפין ודיברנו על עריך אנפין ודיברנו על מלכות. אנחנו עכשיו עושים קצת קיצור ממש בפינצטה על העניין הקבלי. שלום. בבקשה, אנחנו פה בעמוד 3. עכשיו שימו לב. על גבי המבנה הזה, שהוא מחולק ל-10, שאמרנו, קודם כל חלוקה לשניים, זכר ונקבה. אחר כך, בתוך החלוקה של הזכר ונקבה, יש ריבוד של ספירות 9 ו-10. יש עוד חלוקה אחת, והיא חלוקה ל-3. ועל גבי זה אחר כך יש חלוקה ל-5. אני אומר לכם שהחלוקה ל-3 מופיעה באידרא רבה, והחלוקה ל-5 מופיעה בעיקר באידרא זוטה. אל תשאלו עוד מה זה, אני כל דבר כזה נרחיב, אני רק רוצה לבאר את הקטע הזה. עכשיו, זה הפך להיות מושגים מרכזיים בעולם הקבלי, בעיקר בקבלת הארי, שיש שלושה פרצופים, ככה זה נקרא, פרצופים, שהם 3 דמויות נאמר. יש דמות אחת שנקראת ארי חנפין,
ויש דמות אחרת שנקראת זער אנפין, והדמות השלישית, מלכות. מלכות נשארת באותו הדמות הנקבית. עכשיו, אריך אנפין זה מין דמות אב עליונה, זער אנפין זה מין דמות בן, צעיר, ומלכות, זאת הנקבה נשארת אותו דבר. יאו, וואו, וואו, וואו. השאלה, אני לא עושה טעות כשאני הכנסתי לכל זה, אבל טוב, ננסה להתגבר. עכשיו תראו, דרך אגב, שמעתם את הביטויים האלה פעם? אריך אנפין, זה... כן, אז הנה, שמעו.